בואו נגיד את האמת. לבחור קריירה זה לא סיפור פשוט. יש הרבה התלבטויות. רוצים שיהיה מעניין ומרתק מבחינה מקצועית. רוצים מקום עבודה מעניין ונחשב שיש בו אפשרויות קידום. שתהיה משכורת טובה. בקיצור, שהעתיד יהיה ורוד. אז איך עושים את זה? לא משנה מהו מסלול הקריירה שתבחרו, המפתח להצלחה נמצא כאן, בפקולטה להנדסת חומרים שבטכניון. שלום, מה משותף לכל המוצגים שלפנינו? פחית קולה, סוללות, טלפון סלולרי, שתל, ברך מלאכותית ומחשב ניסה. כולם נוצרו באמצעות הידע והחוקים של הנדסת החומרים. הנדסת חומרים עוסקת בקשר בין מבנה החומר לבין תכונותיו. הנדסת חומרים הינה בין תכונית, ולכן נמצא אותה הן בתעשיית המיקרו-אלקטרוניקה, תעשיית התעופה והחלל, תעשיית הפלסטיקה והפולימרים, ובתעשייה צבאית, וכן בתעשיות נוספות אחרות. תחומי המחקר בפקולטה הינם ננו-טכנולוגיה וננו-מדעים, חומרים לתעשיית המיקרו-אלקטרוניקה, פולימרים וחומרים פלסטיים, חומרים קרמיים, מתכות וסגסוגות מתקדמות, חומרים ביו-רפואיים, חומרים לאגירת אנרגיה והמרתה, הגנת חומרים בפני הסביבה, מכניקה של חומרים, חומרים מרוכבים, פיתוח סוללות, דיודות אור ושתלים. אני עובד ברפאל, ואני עוסקת עם חומרים מרוכבים. והתהליכים שם פשוט זה יישום אחד לאחד של מה שלמדתי בתואר. הבוסית שלי אמרה שלמדתי את המקצוע האידיאלי, השילוב המנצח, חומרים וכימיה. כל הסטודנטים שלנו הם בוגרי תואר כפול, במדע או כימיה או פיזיקה, ובהנדסה, הנדסת חומרים. וזה נותן גם מבחינת תוכנית הלימודים, גם מבחינת הכלים שזה מכשיר את הסטודנטים, גם מבחינת תחומי המחקר אחר כך בשבילנו, שילוב מאוד מיוחד מזה שאנחנו חושבים על החומרים, על המבנה שלהם, על איך להכין אותם, על איך הם נראים, מאפיינים אותם, ואיך הם מתנהגים. הבוגרים הטובים, הסטודנטים הטובים, נחטפים מהר ובאים לפה אנשים לקראת סוף התואר מחברות מסביב ומבקשים איתנו שמות של סטודנטים שסיימו את המסלול שלנו בציונים טובים. זה מסלול מאוד מיוחד, השילוב הזה של מדע והנדסה, החברות מאוד אוהבות אותו. מה שמושך זה השילוב שבין פקולטה הנדסית מצד אחד שמשלב את מדע בסיסי. זאת אומרת, השילוב של משהו הנדסי נקרא זה יותר פרקטי, עם איזשהו מדע כמו פיזיקה או כימיה שגורם לך להבין יותר את הבסיס של הדברים, דברים שאתה הרבה פעמים לא נוגע בהם ברמה הנדסית. סטודנטים שלנו לתואר ראשון, אחרי שלמדו מספר סמסטרים, מתחילים לשמש כעוזרי מחקר, והם לוקחים חלק במחקרים ממשיים שנעשים כאן בפקולטה, לומדים ויוצרים קשר עם תעשייה, וזה מהווה להם גורם, עוזר מאוד, הן במציאת עבודה, או הן במציאת דרכם להמשך הלימודים בעתיד. סיימתי תואר ראשון בהנדסת חומרים ותואר ראשון בכימיה, או בפקולטה. היום אני עושה דוקטורט במסלול ישיר, קבל מלגה מלאה של 5 מנות, אז אני לא עובד בחוץ. אני 5 ימים בשבוע עושה מחקר פה בפקולטה. הפקולטה נתנה לי הרבה כלים, גם בתחום של אפיון, גם בתחום של סינתזה ועבודה במעבדה, בעיקר בתחום של כלים לחשיבה, שזה לפי דעתי הדבר הכי חשוב שהפקולטה הזו נותנת. זה פקולטה הנדסית שיש בה הרבה מאוד מדע, בניגוד לשאר הפקולטות הנדסיות. לפקולטה הזו יש שם ממש טוב, יש בוגרים לפקולטה שעובדים ברפאל, באינטל, בטאוור, באפלייד מטיריאלס והרבה חברות גדולות. יש הרבה מאוד אנשים פה שממשיכים באקדמיה, בכל המוסדות האקדמיים בארץ, כל האוניברסיטאות, הרבה ממשיכים גם בחו"ל, והפקולטה הזו נותנת לך המון כלים וגם גב. אחד הכוכבים של הפקולטה הוא פרופסור מחקר דן שכטמן, שזכה בשורה ארוכה של פרסים בארץ ובעולם על גילוי גביש בעל סימטריה מחומשת. גביש שקיומו נחשב בזמנו לבלתי אפשרי. תגלית זו הרעישה את עולם החומרים, חייבה הגדרה מחדש של המושג גביש ופתחה תחומי מחקר חדשים. כהוקרה על הגילוי המסעיר, הוחלט לקרוא לגביש שכטמנית. התפקיד שלי הוא חוקרת. אני מצאתי שכל קורס מהקורסים בחומרים שאני עברתי, עזר לי. זה פשוט מדהים. במיקרו-אלקטרוניקה, למשל, יש ציפויים, ו-
וכאן גם יש ציפויים. למשל, התרופה, הרבה פעמים רואים שיש ציפוי על התרופה. אותה טכנולוגיה רק בגדול. גרנולציה, שזה אחד מהשלבים של פיתוח תרופה, גם בחומרים קרמיים לומדים לעשות כל מיני גרנולטים. אותו דבר. למדתי שבאמת אפילו מטלוגיית אבקות, אפילו כל דבר שלמדתי, איפשהו עזר לי, אם לא במידע עצמו, אז בצורת החשיבה, בצורת הסקת המסקנות, בצורת העבודה. כשאני למדתי היינו קבוצה קטנה של 10 אנשים, הייתה עבודה מאוד משפחתית, עם המתרגלים, המחזורים שמעלינו, המחזורים שמתחתנו, עבודה של טיולים ביחד, מאוד כיף היה. אז כמו שאמרנו, לא משנה מהו החלום, מכאן אתם יוצאים להגשים אותו ובגדול. שני תארים ביד, מקומות עבודה שמעוניינים בכם, מרצים מבריקים, אווירה אינטימית ומשפחתית, בילויים וחבר'ה על רמה. בקיצור, כאן בפקולטה להנדסת חומרים, מתחיל העתיד שלכם.